ברוכים הבאים לפסטיבל מספרי סיפורים מספר 18. אנחנו כאן במשך כל השבוע מספרים את סיפורה של ארץ ישראל וסיפורה של הקרן הקיימת בחסות הקרן הקיימת. אני מבקשת להודיע לכם שהמופע של קובי אריאלי באולם הגדול מתעכב בכמה דקות, אז אני אודיע לכם שיפתחו את הדלתות, ואל לכם למהר, אתם יכולים לשבת ולהמשיך לשמוע כאן סיפורים. מודיעים לי כשפותחים את האולם. על הבמה נכון הנה נפתח האולם הגדול. נפתח האולם הגדול. יש פה אנשים שאולי ירצו לשמוע עוד סיפור, יש פה תור ארוך, לאט לאט, לא נמהר. על הבמה נמצא מרדכי רוח, איש הקרן הקיימת, ואנחנו נהנה מאוד סיפור. מרדכי, בבקשה. אני אולי לפני זה, אתם יודעים, המדריכים, ואני הייתי אחד מהמדריכים בהתחלה, היינו צריכים לקבל את העולים החדשים וכל פעם להתמודד עם הבעיות שלהם. ויש דברים שיש בהם הומור, יש דברים פחות. אז אני זוכר שקיבלתי פועלים, עולים חדשים, מעולי כורדיסטן הפרסית. ושם היה אחד, ואנחנו נתן להם לעבוד בקבלנות. מי שלא עושה את המכסה לא מקבל את היומית שלו, מקבל רק משהו עובד. הוא בא אליי ואומר לי, תגיד מרדכי, זה לא קרם קיימים, חורוש מילים, למה קבלנות? עכשיו מה הוא רצה להגיד? זה לא הקרן הקיימת? אני אומר לו כן. זה לא קרן קיימת שאוספת תרומות? אני אומר לו כן. אז למה לתת לנו לעבוד קשה בקבלנות? זה אחד אחר כך אני זוכר שהיה לי קבוצה של עולי עיראק. אני שומע מישהו דופק בטוריה על האדמה ואומר, תחת עינו בן גוריון יום אל-ג'ומעה. אני מבין ערבית, אני אומר לו, בסדר, אני מבין שאתה כועס על בן גוריון, הוא מביא אותך לעלייה, ואמרת תחת עינו, שתתפוצץ לו העין. אבל למה ביום אל-ג'ומעה? למה ביום שישי? הוא אומר שלא יהנה מהשבת. זה הדברים ככה בשביל להכניס את התמונות. אבל היו גם דברים לא קלים, ואני קיבלתי בשנות ה-57, 58, אם אתם זוכרים, ואני תמיד לוקח את זה ללב כדבר קשה, בארץ הזאת הייתה תקופה שהייתה עלייה סלקטיבית. אמרו, מקבלים עולים רק שיכולים לעבוד, הזקנים ששארו בחוץ לארץ. זה לא זוכרים, אבל זה היה, ובאו אליי קבוצת עולים ממרוקו לעבוד, ואמרו לי, אתה איש, אתה בעצמך היית עולה, אתה יודע לקבל עולים חדשים, לקבל אותם לעבודה. ואני מקבל אותם לעבודה, הם באים ביום הראשון, מלובשים יפה, כאילו שהם הולכים לעבוד במשרד, לא ידעו שהולכים לקחת טוריה ולעבוד בשדה. והם כועסים ואומרים, כן, כי אנחנו מרוקאים, דופקים אותנו. ואני צריך לקבל אותם לעבודה, ולאט לאט להכניס להם את הרוח של ארץ ישראל. אני אומר להם, תראו, גם אצלי, באורקאי, זורם דם ממרוקו. קוראים לי רוח. הרוח הזה זה שם זאב רווח. נכון שאני עולה ממצרים, ואבא שלי נולד בארץ, אבל המשפחה שלנו אחרי גירוש ספרד דרך מרוקו הגיעה לארץ בסוף המאה ה-18. ככה שאל תחשבו, בארץ הזאת צריך ללמוד. אם אתה הולך עם משקפיים ורודים, אתה תראה את הכל ורוד. אם תלכו עם משקפיים שחורים, תראו את הכל שחור. תתחילו לראות את העניינים דרך משקפיים ורודים. ולאט לאט, בסבלנות, יום אחרי יום, עודדתי אותם, ולשמחתי הגדולה, אחרי איזה שבוע ימים, התחלתי לראות את החיוך בפנים שלהם, והבנתי שהצלחתי לקלוט אותם לארץ ישראל. תודה רבה למרדכי. גם לי יש סיפור מהקרן הקיימת, מרדכי. אני אשמח לספר לך. אני הייתי במשך 7 שנים, אני ירושלמית, רגע, לא הצגתי את עצמי בכלל. קוראים לי אילנה אבישר, אני ירושלמית.
ובמשך 7 שנים הייתי רכזת מועדון קשישים בירושלים. עכשיו עיריית ירושלים, חס ושלום, מה פתאום להגיד קשישים ולא זקנים? צריך להגיד גיל הזהב או הגיל השלישי, והחליפו לנו את השם. מנהלת מרכז חברתי לגיל הזהב. אני זוכרת שיום אחד, אחת הזקנות במועדון שלי אמרה, תגידי אילנה, על מה בדיוק הם מדברים, על איזה זהב? הכל כבר חלודה. ואנחנו יום אחד, בט"ו בשבט, בכל שנה בט"ו בשבט, נסענו לנטיעות. הקרן הקיימת הייתה נותנת לנו מדריך, חלקה ושתילים. אני זוכרת ט"ו בשבט אחד, עלינו לאוטובוס, אוטובוס מלא ברובו בנשים, עלה יוסקה מהקרן הקיימת במכנסיים קצרים בחודש שבט וסנדלים, מחלק לכל אחת מאיתנו שקית כזאת מפלסטיק שחור עבה, ובתוכו בוץ, לא אדמה, בוץ כבד ושתיל. והגענו ליער בן שמן, יורדים מהאוטובוס, כל הנשים מסתדרות, יוסקה מסביר לנו איך לחפור את הגומה ואיך לשתול, וכולנו חדורות פטריוטיות, מחליטות שאנחנו שותלות בידיים חשופות, להרגיש את רגבי האדמה, וכולנו חופרות בורות, שותלות, סוגרות את הבורות, וכמו שאנחנו מתרוממות, פתאום אומרת לי מסעודה, וואי אילנה, טבעת הזהב שלי, שקיבלתי במתנה מאמא שלי, נעלמה. שומו שמיים, זה לא צחוק, צריך לחפש את טבעת הזהב. עכשיו התחלנו לחפור בבוץ, לכו תזכרו איזה גומה בדיוק הייתה של מסעודה. התחלנו לחפור בבוץ, לחפור, להפוך את האדמה, אין סיכוי למצוא, ויוסקי כבר אומר, חבר'ה, אתם צריכים לעלות לאוטובוס, יש לי עוד קבוצה, ואנחנו מחפשות בבוץ וללא הועיל. בסופו של דבר ככה מתרוממת מסעודה, אוספת את שולי סמלתה שהתמלאה בבוץ ואומרת, אתם יודעים מה? אתם כולכם נתתם עץ בארץ ישראל, אבל אני נתתי טבעת זהב. ואתם, אם אתם עוברים ביער בן שמן ורואים עץ שטבעות זהב צומחות עליו, תדעו לכם, זה העץ של מסעודה.